לפני 16 שנה, כשעברתי לגור בבית הזה, שאלתי שאלת תם, למה אין שרשרת, למה אין נעילה בממד? אמרו לי, לא צריך. אמרתי, תשמעו, זה הולך להיות חדר, כאילו חדר של אחת הבנות שלי, ואני רוצה שתהיה לה פרטיות. שלחו אותי למישהו והוא עשה לי שרשרת. ואני לפני 16 שנה אמרתי לו שאני רוצה שהשרשרת תהיה מתוחה כמו קונדום, כדי שאף קנה של רובה לא יקנה שם. אין לי מושג למה אמרתי את זה. הם 4 פעמים ניסו לפתוח לי את הדלת, הם היו בבית שלי גם. צוק איתן, הייתה איזו תחושה, למרות הסבבים ולמרות הדברים, הייתה תחושה מאוד של חוזק מאוד גדול. הייתי מבלה פעמיים ביום בבית חנון, הרגשתי, אני לא רוצה להגיד בבית, אבל הרגשתי כמו ברחוב בתל אביב. אבל אנחנו היינו מארחים בבית שלנו עזתים. אני נסעתי עם אלי ג'אנח לדיר אל בלח, להביא את הסלום האחרון עבור סעורה שמחרנו. בא לבת שלי, איפה היא למדה נהיגה? ברך ברפיח. נרדמנו ונרדמנו חזק, כי רצינו להאמין בתור. למרות שהתפתח מעבר לגדר, מפלצת עצומה, ואנחנו רק מאכילים אותה. אני מתחילה להסתכל אחורה ולשאול, איך חיינו? חיינו באיזה בועה? איך, מה חשבנו לעצמנו? לא התפלתי שזה יתפרץ. הכיבוש משפיט. לא התפלתי שיתפרץ מה שיתפרץ, יתפרץ פה. חוסר האיזון האדיר שנוצר בין תושבי יהודה ושומרון ורצועת עזה לחיים היפהפיים שלנו עם הפילאטיס ועם הנסיעות לחול ועם החוויות התרבותיות המאוד יפות, יצר פה פצצת זמן שהתפוצצה. כל החיים חינכו אותך שאם רק תושיט את ידך ותהיה סובלני ומבין, אז הכל יהיה בסדר, ואנשים הם ירצו להיות איתך ביחסים. כל הזמן חשבתי שאם נותנים לערבים האלה לעבוד בארץ, המצב יהיה ביניהם, הם יבינו שאנחנו רוצים לתת להם את היד ואנחנו פנינו לשלום. ועם העזרה שלנו לעמוד בגדר ולהביא להם, להנגיש להם כל מיני כיסאות, גלגלים שהם צריכים לנחה, כי הם עבדו אצלנו והם ביקשו, ואנחנו עשינו את כל המאמץ להגיע לה עד הגדר כדי להעביר להם, וזה נתן לנו מראה לפרצוף, שאולי שגינו. כי ההרגשה שלי, שאלה שעבדו שם, זהו, הם גם מסרו את כל האינפורמציה בדיוק איפה לפגוע, ומי גר פרן ומי גר שם, הפחד עכשיו הוא יהיה בהרבה יותר רציני. זה נורא קיצוני. אתה יום אחד מארח את האנשים האלה, עודד מסיע אותם לזה. אתה כל כך, היו לי רחמים כל השנים על האנשים האלה. היה לי אמפתיה אליהם. אני דאגתי להם. אני כל מה שאפשר, אבל גם היום אני מרחמת עליהם. היה לי זכות לפני שנים להיות חלק מיוזמה לשיתוף פעולה ובנייה קואופרטיב שיווקי של מגדלי ירקות מעזה ומגדלי ירקות של מושבים. אני מציין את זה כי משם אני התחלתי בתקווה, בניסיון מעשי לעשות משהו. היום אני באופן כללי המום ממה שעובר לי בראש ומה שיוצא לי מהפה. אני לא מרחמת לא על הילדים, אני פשוט נהייתי הפוך. אני לא שאני נהייתי ימנית, אבל אני לא איבדתי אמון בכלל
בערבים. די. ואני אומרת לכם את זה עכשיו פה בפה מלא. אין בי רחמים על אף אחד שמה. ברצועה, מצידי שישתיחו אותה. כי קודם כל אני, קודם כל אנחנו. אני כן מאמין באלה שגרים סביבנו, כי אוי ואבוי אם אני לא אמין בהם. גם אחרי הכאב העצום שהם הנחילו לנו, אני מאמין שאם אנחנו לא נתערה בסביבה הזאת, באמת אין לנו שום קיום, אין שום סיכוי לקיום שלנו. יצאתי מהממד, הרגשתי הכי צודק בעולם, מבחינה פוליטית. אמרתי, אולי עכשיו אנשים יבינו את מגבלת הכוח. כאילו שאי אפשר לשניים נקודה משהו מיליון אנשים בתוך גדר, ולא לתת להם שום תקווה, ולקוות שזה ימשיך ככה לעולמי עוד. אולי עכשיו אנשים יבינו את מגבלת הכוח של הצבא, צבא, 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 כל הזמן אנחנו נסתדר עם הדברים בעזרת הצבא, וזה, אבל להפתעתי, אנשים חשבו בדיוק הפוך. אני רוצה להתייחס לאופק, ואני רוצה לספר לכם שב-2008, שפרצה, איך קראו לה, עופרת יצוקה? כן. שבת בצהריים, עמדנו בבית, שהייתה אזעקה, עמדנו בבית, עוד לא היו ממדים. היה ברור שלא מפציצים אותנו, כי לאלה מהצד שני אין מטוסים. וצהל הפציץ את הרצועה. ואני אמרתי לאליהו, זה הדור הבא של האויבים שלנו, עכשיו אנחנו מייצרים אותו. וצר לי להגיד את זה היום, ייצרנו אותו, בנינו אותו, ובמלחמה הזאת, עם כל מה שאולי היה חובה להגיד, אנחנו עושים את הדור הבא של האויבים לבנים ולבחנים שלנו. ואני עם זה מרגישה נורא והיום. למעשה, כשאנחנו באנו לשם, אנחנו ידענו לאן אנחנו באים. המקום לא היה גן עדן מבחינת ביטחון באפריקה. וזאת הייתה הכוונה שלנו להתיישב על הגבול. האמת היא שבנוסף לזה, אני מהאדמה הזאת, לא יגרשו אותי, לא מזאת. עבור תחלוף עוסר ושיני בנים תקהנה. לא יעזור שום דבר. אנחנו, יש לנו את הניסיון ואת המרחק לראות את הדברים בעומק של זמן. לצעירים אין את זה. גם המשפחה שלי, כל הצעירים הם לא שם. הצעירים להרוג, לחסל, להשמיד, אין סיכוי. גמור. זה שיחת חרשים. כן. לגמרי. היום הייתה לנו שיחה בצהריים עם מישהו, דווקא לא בן אדם יותר מדי צעיר, וגם הוא אומר, אני שמאלני, וזה התפקחתי, כן? להרוג את כולם. אז אני אומרת לה, מה אתה חושב שאתה, יהיה לך טוב? איזה מין, אני כל הזמן אומרת לעצמי, איזה מין סיפור הנאה החבר'ה האלה מספרים לעצמם? אם נמחק את עזה ונהפוך אותה למגרש חניה, מה? יהיה לכם טוב? אין לי את הפתרון. יש לי רק את התסכול. הרבה מאוד זמן עבדנו עם אחמד מעזה, שהיה יוצא ב-4 או 3 בבוקר בשביל לחצות את ה... בא לעבוד איתנו, הדריך איתנו, עשה איתנו הכל. בקיצור, כתבתי לו וואטסאפ. יום, יומיים, שלושה, לא קיבלתי תשובה. מאחמד? ואחרי 4 ימים קיבלתי ממנו תשובה. שהוא בסדר, שהוא העבירו אותו לדרום, כמו כולם. לא יודעת לאן. והוא שם 3 לבבות ירוקים. באת בהודעה. אז אנשים שראו, תראיתי לאנשים את ההודעה, אמרו לי, בטח, חמאס. אמרתי, תגידו, אתם נורמליים? איזה חמאס? מה אתם מדברים? אז אני בעד שהם יחזרו לעבוד פה, ותקווה שיבואו הטובים.